בכל נסיעה, ולא משנה לאן. מהרגע בו נוסעים, ולא חשוב לכמה זמן. כל נוסע במכונית, בלי אולי או בערך, יחגור את חגורת הבטיחות לפני צאתו לדרך. חגורת בטיחות על הכתף, ויש בינינו קליק. אני נוסע חגור בטוח, וזה כל כך מדליק. בלחיצה אחת קטנה אתה מרגיש נפלא. קליק קלק, קליק קלק, ואם תרצו נתחיל מההתחלה.